שלום חברים, כאן אני פותח לחבילות פיפה. כאן החבילה הראשונה. זה קורית מישוט. באמת. קלף שני. מי זה? קלף שלישי. וזה שני הקלפים השניים הלא נדירים. יש לי עוד חבילה כאן גדולה. אני מקווה שיצא טוב. עכשיו כאן החבילה הזאת. כבר אני רואה נדירים. אני מת. מה? די מריה. שכחתי איך רואים לו. גרוע. כבר אני רואה. אתם רואים? אז זה מסיטי. פוגבה. גליש. הוא מוכר. קבלו. והנה הקלף הבא. בקבוצה יש גם שחקן ישראלי בה. נויר. אני מת חברים, ביי.